הטבלה הזו שאנחנו נראה עכשיו היא טבלה מאוד חשובה, מאוד אקטואלית, משמעותית ביותר לקראת חודש אלול שאנחנו נכנסים אליו שבוע הבא, אם ירצה השם, חודש מסיים את שנת תשע"א, שנה מאוד משמעותית שיש הרבה רמזים מעניינים על מה שקורה בה, מה שקרה בה. בכל זאת, מה שאנחנו עושים בטבלה הזאת, זה תופעה מאוד מעניינת, שהיא הופעת תשע, יש לנו פה תשע"א, אלול. כלומר, זה למעשה הופעה יחידה, זו הופעה יחידה בכל התורה, של המשפט הזה תשע"א, שזה השנה הזאת, וההמשך אלול, כלומר יש התייחסות לחודש אלול, חודש התשובה, אני לדודי ודודי לי, והשנה. זה הופעה יחידה כפי שאמרנו בתורה, הופעה שמסתרת למעשה מספר שמות עד ספר דברים, סוף הספר, שזה פרק למד פסוק י', כך שיש פה באמת הופעה של משפט, דילוגים בכל התורה כמעט. אם כן, מה כתוב? מה הלימודים החשובים שאותה טבלה מלמד אותנו לגבי זמננו? אם כן, הדבר המעניין ביותר אפשר להגיד שהדילוג הזה מופיע תשע"א אלול, כשלמטה בתחתית הטבלה מופיע הפסוק שלפי הרמב"ן הוא מקור המצווה לתשובה. אומרת התורה, זה פרשת ניסבים, שהיא עצמה פרשה שנקראת תמיד לפני ראש השנה, פרשה שיש בה את מצוות התשובה, את פרשת התשובה. בכל לפי הרמב"ן זו המצווה, ומה שכתוב זה כי תשוב אל השם אלוקיך, תשוב אל השם אלוקיך בכל לבבך בכל נפשך, כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך וכולי, ולפי הרמב"ן זו מצוות התשובה. אם כן, מעניין ביותר שהדילוג של תשע"א אלול מופיע עם מצוות התשובה לפי הרמב"ן וגם אחרים. לפי אחרים עיקר המצווה היא וידוי, והנה אנחנו עושים פה גם עניין של וידוי, כשהתורה אומרת והתוודו את עוונם ואת עוון אבותם במעלם אשר מעלו בי, גם התוודות שזה לפי הרמב״ם בעצם יסוד התשובה להתוודות, וההמשך ואף אשר הלכו עם מבקרי, כמובן התוודות לא רק על החטאים עמל בקדוש ברוך הוא בתורה, אלא בזה שאין בהם אמונה, הליכה בקרי, אמונה בכוחות המקרה, הטבע, פוליטיקה, כל הדברים האחרים, הצבא, שהם כביכול יפתרו את הבעיות, זה גם חטא וגם זה דורש וידוי. והנה פה ממש עם פרשת התשובה, עם ממש רואים בחוש פה את אלול, אם יתוודו את עוונם ואת אלול מתחתיו את מצוות התשובה. כל זה כמובן הכנה לראש השנה. ראש השנה בחודש השביעי, באחד לחודש, מקרא הקודש יהיה לכם, כל מלאכה לא תעשו, ממש ראש השנה גם הופיע פה, כי הרי אלול הוא חודש שמכין את ישראל לקראת התשובה. כפי שאומר רבי אלעזר, רבי אלעזר אומר, אם ישראל יחזרו בתשובה, הרי יזכו כבר בתשרי לגאולה, כי לפי שיטת רבי אליעזר, חזרה בתשובה היא צריכה להיות מצד ישראל, והיא התנאי לגאולה שלמה. אם כן, הגאולה בחודש השביעי, באחד לחודש, זה ראש השנה, בעצם כל החודש, חודש תשרי, אם יעשו תשובה, אם לא, כפי שידוע, צריך לחכות לניסן. אם כן, יש לנו פה את ממש יסוד התשובה בפסוקים האלה בטבלה, יש לנו את הוידוי וראש השנה עצמו, ויש לנו גם דברים חשובים ביותר לגבי מה שעומד לקרות. פלישתים, פלשת שמופיעה פה,
ש"ד פלשת, מעניין מאוד שפלשת כנראה הולכים עם הש"ד ביחד, כפי שראינו בטבלות אחרות, שהפלישתים קשורים, החמאס והפתח קשורים לקליפות. ודרך אגב, מאוד חשוב להדגיש, אף על פי שאולי שהפלישתים של התנ"ך הם לא מצויים היום, אף על פי שיש נבואות שמדברות על הפלישתים לעתיד לבוא אפילו, כן? מלחמות עם פלישתים. אז כבר אומרים המפרשים שאותם שגרים במקומות שהפלישתים בעבר גרו בהם, הם בעצם קשורים לפלשת, לפלישתים של התנ"ך, בגלל שמבחינה רוחנית יש קשר עמוק בין הדברים. מלא הפלישתים של היום הם קשורים גם לפלשת, והם מופיעות פה אותם מדיעות, פעילה משנצף, כפי שכתוב בספרים, פלשת מלשון פלישה, שהם פולשים למקומות שיש בהם חלל, בעיקר הכוונה לחלל של קדושה של ישראל, שם הפלישתים נכנסים ופולשים. אם כן, הנה פלשת, האום מופיע, האום שאלו שבאמת הפלישתים אותם מנסים לגייס עכשיו, שבחודש אלול, ספטמבר, תהיה החלטה שיקבלו את ישראל, 67, וללא ספק זה ספחת וצרת גדולה לישראל. דרך אגב, המילה צרת, אומר הזוהר, היא בימינו שאין צרת הגוף, יש צר עת, עיתים של צרות, כן, עיתים של צרות, וזה מה שלצרינו גורמים הפלישתים הפלסטינאים בישראל בתקופה הזאת. אם כן, הנה, יש להם פה את הסכנה של פלשת עם האום ביחד, שתמיד הם צרה לישראל, ספחת לישראל, תמיד מגנים את ישראל, רואים אותם ככובשים, כמובן, הכל נובע מחוסר אמונה בתורה. שהתורה אומרת, הארץ אשר השם אלוקי נתן לנו, זה הארץ שהשם נותן. חוסר הכרה שהארץ כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך. כן, זה מה שחסר לשרינו, שזה כל הזכות של עם ישראל לארץ ישראל. ללא זה, טוענים הגויים, כמו שטוענים עכשיו, ליסים אתם, כמו שמביא רש"י, בראשית ברא אלוקים. הגויים אומרים, ליסים אתם שכבשתם ארצות לא שלכם. והתשובה, כפי שאומר המדרש ורש"י הראשון ובראשית, השם הוא בעל הבית של העולם והוא נותן את זה למי שמגיע לו. שישראל שומרים תורה ומצוות, כמובן שהם קולים את הארץ. אם כן, ההדגשה בטבלה הזאת של השם אלוקינו נותן לך את הרשתה, ושארץ השם אלוקינו נתן לנו ממש, כל מקום ההדגשה הלוך וחזור, אפילו הפתיחה פה, כי יביאך השם אל ארץ הכנעני, החיטאי, האמורי והחיבי והיבוסי, השם יביא אותנו, אמנם ארץ הייתה שייכת פעם לכנען, לחיטים האמורים, אבל עכשיו הקדוש ברוך הוא נשבע לאבותיך לתת לך, הקדוש ברוך הוא נשבע לאבותינו לתת לנו את הארץ. אם כן, כל הפסוקים האלה מראים בעליל שהארץ שייכת לנו, וזה למעשה התשובה לאותם גויים, אומות, מדינות רבות שרוצות באמת לקבוע באומות המאוחדות, בעצרת האום, ש חלק גדול מארץ, 67 לפחות, הגבולות האלה שייכים לפלישתים, לפלסטינאים. אם כן, תשובה אחת יש להם, שהארץ היא שלנו והשם נתן לנו. בלי אמונה, לא פלא שמי יודע לאיזה מצב ישראל יגיעו. אם כן, פה רואים בפירוש את התנאים החשובים ביותר, כי אחרית השם אלוקיך את הגויים אשר השם נותן לך. כלומר, רואים שהחטאת הגויים גם משמיים. והחשוב ביותר, מה שכתוב פה זה, תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים. עמלק, אומר הזוהר, זה כל מי שרוצה לחסל, להשמיד את ישראל, כמו שחמאס מכריזים בעליל, כמו שאחמדינג'אד, ואחרים. עמלק, אומר המדרש, זה עם שרוצה להלוק את דמו של ישראל ככלב, כן, עושים שפיכות דמים, רואים מה שקורה, את פעולות הטרור, להרוג, לשפוך דם, נקי. אם כן, זה המלאק שאותו צריך למחות מתחת השמיים, וכמובן מחיית המלאק קשורה בקיום תורה ומצוות, כן? כי ברגע שלא שומעים תורה ומצוות, אז המלאק מתחזק. אם כן, גם פה מופיעה ממש אותה מצווה חשובה של מחיית המלאק, וכל זה עם התשובה, עם הווידוי, וגם הפסוק המעניין, ויחן שם ישראל כנגד ההר, שם ישראל התכוננו למתן תורה, ופעם יחידה
בהיסטוריה, כפי שאומרים חז"ל, רש"י כתוב ויחן בלב אחד, כאיש אחד, דבר שלא קרה, אחדות ממש שלמה של עם ישראל, שהיא הבסיס לקבלת התורה, לתשובה. כל המקומות האחרים כתוב ויחנו, ויחנו במדבר, ויחנו ויבוא, הכל בלשון רבים, אבל כשבאו להר סיני, השראת התורה, השראת התורה יש אחדות, ויחן שם ישראל כנגד ההר. אם כן, חשיבות גדולה ביותר לטבלה הזאת בזמננו, התשע"א באלול, שבאמת כוחות פלשת הר סיני ועול, למעשה רוב אומות העולם הם באים וטוענים שהארץ שייכת לפלסטינאים, חוץ מאיזה חלקים קטנים שישראל יכולים להיות שם. אם כן, נקווה שישראל באמת ישוב אל השם, יתבדו על אבונם, ואז, ורק אז, השם באמת יביא אותנו אל הארץ, ואז נזכה לשבת בשלווה, במנוחה, בארץ, עם ביאת משיח, צדקנו, ומהרה בימינו אמן.